עכשיו. ערב טוב, חיכינו שעה, אנחנו רואים שלנו פה. קודם כל אני רוצה להתנצל בפני כל האנשים שהגיעו, כל הצוות המקצועי של ההנדסה, הצוות האנשים שהגיעו מרחוק, מתל אביב, ממקומות אחרים, משרדי ממשלה. ודבר שני שחייבים להגיד, שיש הרבה תושבים חיפאים שמחכים הרבה זמן, ותצטרכו להמשיך לחכות, כי חברי הוועדה לא מצאו נכון להגיע לכמות המספקת, יש פה רק חלק מהקור. ונתגש בפעם הבאה, עצוב ובטלנטי. תודה.